פנדל? בדיוק צילמתי את זה. אני לא מאמין על אדומן כלום. חלון, אלון. אתה עם מזל. הנה, אני מזל. יש לי מזל בפור. יש לו מזל. הבנת? הוא עודף את זה בידיים שלי. אין לי מזל איתו, אין לי מזל. זה אני שחקן ענק, אבל אין לי מזל. איזה קטע. No, it's been intercepted. גם את הצילום, נותן שער. Really stopping his back there. Yes, Messi. זה גול. יואו, שרמוטה. טוב אותך ברגע, כן. פשוט לא להאמין. פשוט לא להאמין. לראות ולא להאמין. פשוט לא להאמין. למה מגיע לי את זה? מה? למה מגיע לי את זה? זאת שחור. איזה קטע. תראה איזה קטע, כאילו לי חסר שחקנים. תראה איזה טמטום. בום, נו. איזה גול, כאילו לי חסר שחקנים, אתה מבין? יואו. אתה חוצפן שאין לך את הזכות לעשות אפילו אתה חוצפן שאתה עושה. באמת, זה צריך להיות חוצפה בשביל להגיד דבר כזה. אני משחק כאילו עם 12. אני לא פתחן, זה מזל, עם מזל אין מה לעשות. תסלם. עזוב אותך עכשיו קלישאות. יש לו מזל? את האמת, תראה, אורגינל. שיחקתי אותו טוב ממנו? תהיה אורגינל. וואלה אחי, אני לא שופט לפי משחק. אתה מעלה את זה לאינטרנט? מעלה. כל אחד יסתכל ויגיד. כל אחד יגיד, אלירן שחקן יותר טוב מאלון, אלון תפור במזל. מי שמבין באמת כדורגל, שיגיד את זה. של בבא סאלי. שחק. מי שמבין כדורגל, שיגיד את זה. כמעט טוב, שכל כמה צודים יש לי, מה זה? שאתה נותן לאדום פה, בוא'נה, תפרת אותו 3-1, אה? רגע, למי יש אדום יענו לך? תראה איזה קטע. תראה איזה פיזר, איזה מגעיל, נכון? נכון תכלס מגעיל. כן, תכלס. תמיד תכלס. זה לא קשור למשחק בכלל, כאילו, כל ההיגיון של המשחק ברח פה. כאילו לי חסרים שחקנים, ממש, זה פשוט לא יאומן. זה רק מראה שאתה לא צריך לדעת ספק. זה יכול להיות הכי סמרטוט, המחשב החליט משהו, נקודה. גועל נפש, אלון, אתה לא יודע לשחק. אתה חושב שאתה שחקן. שחקן ענק. אתה לא שחקן. אז איך הוא אומר 3-1 בחייאת? אותה מזל. יו, 4-1, תן פה, נו תן. להזכיר לך את הפנדל שהחמצתי. את המעצרות. 10 שחקנים. אלון. אין מה לדבר. אני מבחינתי אין מה לדבר. פנדל, אדום שהשוער שלך לא קיבל, החמצות שלי, מה שאתה רוצה. ככה 1000 דברים. אתה לא יודע לשחק. 3-1. אתה לא יודע לשחק, אתה מזל. הפסדת? הפסדת, אתה לא שחקן, מה אתה? ב10 שחקנים. אני כמעט ניצח איתך ב9. מה אומר? אני שחקן. אתה לא שחקן, אתה מזליסט. We're into the last 5 minutes.
יאללה, תוריד נימוס באיזה שער, נו. בסדר, הראש לא עובד, זהו. בוא'נה, 5 דקות סרטון אחוד שילי. אני רוצה, אלון, אני רוצה פעם אחת שתהיה גבר, תגיד וואלה אלירן, היית ב10 דרגות יותר טוב ממני. זה לא קורה. אתה מבין? הוא לא גבר. לא גבר? אלון, שתנצח זה לא, יקרה. עזוב. שנצח לא תמיד הטובים מנצחים. תהיה גבר פעם אחת, תגיד וואלה אלירן, שיחקת יותר טוב ממני. לא שיחקת פה לא הגיע לי ב10 שחקנים. היה לי מזל. ב10 למה? שחקנים. אין לך את הכבוד הזה להגיד את זה לא קשור לכבוד, אני אומר בדיוק מה שלי. נו, תראה איזה חרטה. אם היה 4 זה כבר היה בגלל. אבל זה משחק, אחי, אל תאבד את הראש. מה משחק? אל תאבד את הראש. התקפה לא מגיעה לפה, לא גול. התקפה. צודק, 3 מגן. אלי? קיבלתי את 3. איזה חרוד. התקפה לא מגיעה לך פה. ב10 שחקנים משחק ככה זה רגיל. יואו, חולמניוקה. 200 פנדלים, אתה צריך לנצח פה. מה אמרת? קח 200 פנדלים, אתה צריך לנצח פה. את זה רציתי. זהו. שמה? וואו. מה הייתי צריך? אמרתי, גם תיקח 200 פנדלים, אתה אמור לנצח פה, זה לא משנה. יופי, תודה רבה. מה זה אומר? לא הבנתי מה אומר. זה אומר נו, שאתה יכול להיות השחקן הכי זבל שבעולם, מי שיש לו מזל חרא מולך, זהו. או מזל טוב, במקרה הזה זה אתה שתפור במזל, כי זה דבר קבוע. בואו ניתן לכם בראש.